של הטירונות, אני זוכרת שישבתי בחדר אוכל עם מילקי ובכיתי עליו, כאילו. אני עדן, במושב משמר הירדן בצפון, ממש. אז אנחנו במוצב מפגש, ככה על הגבול. יש תמיד הברחות, תמיד הקפצות אמת, בוא נאמר שכל תרגיל הוא ממש חיוני. מראים נוכחות, אם קורה משהו מקפיצים אותנו למקומות, אנחנו בעיקר כאילו כוח בשטח. ואני זוכרת שאמרתי לעצמי, כאילו אם לא הייתי מגרעין פה שיזכיר לי דברים, את הטוב ואת הרע, ואת הטוב שלא בהכרח אני רוצה לאהוב, ואת הרע שאני לא בהכרח רוצה לראות, כאילו. ופתאום הבנתי שבתנועה למדתי לאהוב את זה, למדתי לאהוב את המורכבות של זה, ואז פתאום יש לך אנשים שבאו איתך, והם פה להזכיר לך את המטרה, הם פה להזכיר לך שאת עושה דבר שהוא חשוב. בהתחלה לא הבנתי עד הסוף מה זה אומר להגן, כאילו את בטירונות, את עושה דברים שכאילו הכל כזה, הכל מתודי, כאילו שמירות של 4 שעות זה לא כיף. ואז כשכזה הגענו לפלוגת מסלול והתחלנו באמת לעשות דברים ולהבין שאת שומרת ומספיק שאת כאן כאילו לעצור אותם, ואם לא היית עוצרת אותם אז הם היו קורים כאילו פי 1000 יותר פעמים. אני זוכרת ממש היה רגע כזה שדברים התחילו להיות הרבה פחות נוחים, התחילו להיות כזה אפורים, לא שחור ולבן. אז נראה לי שהרגע הראשון שממש הרגשתי שאני לא במקום שלי, שכאילו עשיתי טעות ואני חיה בסרט, היה לפי דעתי כשראיתי שם את הסייעת רופא שיניים יושבת והכל כזה ממוזר, ואני זוכרת אותה, הייתה כזה נורא יפה ומאופרת והכל היה נראה כל כך נוח, והיא מציעה לי טובלרון, כי יש לה מלא טובלרון במגירה שהיא שלה, כי היא במשרד. ואז אני זוכרת שישבתי שם ואמרתי, מה לעזאזל אני עושה? כאילו... אפשר מאוד בקלות להתאהב בזה. ואיזה מגניב, היה אירוע והוא ירה, ולרצות מאוד רק להגיע לאירועים, ושזה יהיה העיקר. מאוד קל ליפול לזה, כי בתכלס להתקפה בסופו של דבר גם מכינים אותך. שכאילו סוף כל סוף יקרה משהו, בלי להבין שמדובר בחיים. זה קשה, כאילו, להכיר בזה.